אני חושב שהאופי של המדינה הוא אופי, מבחינתי הוא צריך להיות אופי יהודי, שהתרבות פה היא תרבות יהודית, השפה העברית זה ברור, שמקשר אותנו לאבות אבותינו. ומה שמדהים בארץ זה העניין הזה של כשאתה הולך פה, אתה ממש רואה את הקשר הזה להיסטוריה ולעבר. זה בקטע של תיאור בארץ. אני חושב שמבחינת מה שקורה היום, המיוחד בארץ בעיקר זה המפגש בין אנשים מכל מיני מקומות בעולם, שמתבטא באוכל ובתרבות במזג שמח. סך הכל אנשים פה אוהבים לחיות וזה בולט, ואנשים גם, אני פוגש הרבה תיירים שאומרים לי את זה, שזה מאוד בולט בישראל, שיש שמחה ושיש הרבה חום מצד אנשים. זה דבר מדהים. קפה. כי במלונות אין קפה, אז לוקח כזה קפה שיהיה לי. אז לפחות זה, וגם כזה שנוכל להכין לכולם. את האמת, זה אחד הדברים החשובים, כי התה, כמו שאנחנו מכינים בבית, עם הצמחים, זה משהו מאוד ישראלי. אז זה מלמד אותם לעשות את זה, כאילו, זה עוד משהו ישראלי כזה שאפשר להכניס. ואז הם ממש מתלהבים, אנשים. כאילו אף פעם לא טעמו תה צמחים. תגלית זה פרויקט שמשולב של מדינת ישראל ופילנתרופי יהודים אחרים. והמטרה היא בגדול החיזוק של מי שמשתתף בתוכנית עם מה שנקרא העם היהודי ועם מדינת ישראל. סך הכל יש לזה השפעה עצומה. גילו שהביקור בישראל מחזק את הזהות היהודית של המשתתפים בקטע של הקשר, בעיקר הקשר שלהם עם הקהילות ועם המדינה. וזה המטרה בגדול. היי, כולם אצלך? טוב, אז אנחנו פה. יאללה, תודה, ביי. Everyone over here. So my name is Yoav. In Hebrew we say Yoav. In English, in American English, it's easier to say Yoav. So you can say Yoav if you want. Y-O-A-V. סוף הגעתי לירדן, נכנס למים, נותן לגוף להתרענן, ומחשבות בי מתנקות. Our happiest day of our life, we break the glass under the chuppah. You remember that? Usually you say after that, you say Mazel Tov, right? What do you say before? Let my tongue adhere to my palate if I fail to remember. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לארץ ישראל להתגלות. What? That's the old city of Jerusalem. The purple is the Christian quarter, the Jewish quarter is the yellow part. That's the Temple Mount. They're crossing the Temple Mount, running out of the Temple Mount after they lost their best friends. 5 days of fighting here. And when they get to the Western Wall, they touch the wall and they cry. Being at the hotel is very, very inspiring. It's my first time in Israel. This is my first time in Israel. I'm impressed what I've seen so far, and I'm eager to spend the next 10 days here. Well, I guess 9 days at this point, to really see this country and this land, and to learn about a culture that I've heard so much about, but I've never experienced or seen before. 1, 2, 3. Yeah! Very good. בעיקר תגלית זה בשביל החבר'ה שמגיעים. הם עוברים חוויה מעצבת, חוויה שהם מגלים חלק מהעבר שלהם, חלק מעצמם.
ולוקחים את זה איתם הביתה, ויש מחקרים שממש מראים שהדבר הזה משנה, אם זה קשור לחתונה עם יהודים, קשור לסך הכל תגלית כבר קיימת 13 שנה, אז באמת זה עוזר לשמור על אלה שאולי היו נעלמים מהעולם היהודי, להישאר שם בדרך שלהם, אולי זה בעצם גם מה שחשוב לי. כאילו לא היינו נולדים אל אותו הסרט, כאילו היינו נפלטים אל מציאות מסורטטת. בוא וננסה לדמיין שתי עיניים, בוא ונדמיין שתי ידיים, עיניים שרוצות וידיים מחבקות באמת. אולי אם היינו מתחילים שם, אז יכול לקבל ולתת.